ומנדל ויטבסקי היה רוכב על סוס מלכותי. יש עוד דבר מאוד חשוב שלא סיפרנו קודם. שהצדיקים של הדור אמרו שצריך לעשות לסוס שלו, שבאמת לרסן של זהב. ככה באמת עשו. אז הכל היה זהב על הסוס, והיה לו חסידים שהיו רצים לפניו, ופעם אחת לא היה לו מי לרוץ לפניו, כמו מלך. ואז אחד מהזקני החסידים, שהאדם מכובד מאוד, אז הוא רץ, הוא הסתכן בחייו. התחיל פר ודם יצא ממנו, אבל צריך לרוץ לפני המלך. אז הסיפור הזה זה מאמר מוזכר, שמה זה העניין הזה? פעם אחת היו בנפוחי רעב כאן בארץ, שהכסף לא הגיע מחוץ לארץ. אז אמרו לאחד מהחסידים שהיה מאוד קרוב לויטבסקי, שילך ויוכיח אותו. כאילו שהיה יכול לדבר איתו חופשי. דרך אגב, זה סיפרנו פעם. מי שילך אחר כך לציון שלו, אז הצדיקים של הדור אמרו שאין כזה ציון ואין כזה רבי בכל העולם שאפשר לדבר איתו חופשי כדבר איש הרעהו כמו אדם חי. כמו בציון כאן של ויטבסקי. בסדר, אז ביקשו, כמה שהוא היה מלך, היה חסיד אחד שהיה יכול להתחצף, ואמרו לו שילך ויוכיח את הרבי, שמה אתה נוהג במלכוס, שהסוס שלך יש לו רסן של זהב, והחסידים שלך מתים ברעב. מה זה? באמת הוא עשה ככה, סיפור שלם איך שהוא התעורר, וסיפור איך שהוא עשה. אז הוא התחיל לצעוק עליו, זה היה לפני סוכות. לצעוק עליו, דו הוס הסוכון לאסרוג, ואתה מסודר. אתה מסודר, והחסידים שלך מתים ברעב. בסדר, סיפור ארוך שהבטיח, שבסוף הוא אמר, כאילו קיבל את דבריו ואמר שהשליח כבר על ההר מול. עוד רגע הוא ירד עם הכסף, יהיה בזה. אבל מה באמת העניין הזה, שהסוס שלו צריך לרסן של זהב? אז הצדיקים אמרו שכאשר וזה בכלל העניין, מה נותנים זהב וכסף ומתנות לצדיקים. ככה הוא ממשיך שפע ברכה, כמה שהיו רעבים שם. אבל השפע הברכה, נסביר את זה יותר בהמשך, שהצדיק ממשיך לעולם גם ברוחניוס וגם בגשמיוס. זה מתחזק אצלו ככל שמשפיעים לו אישית את הכסף הזה, זה חוזר לסיפור הראשון שסיפרנו, שבעצם הוא מיילים את הכל השפע, זה לא בשבילו, הוא לא צריך את זה. אבל כן, בשביל מה הוא כן צריך את זה, הוא כן רוצה את זה שיתנו לו, הוא כן רוצה שלסוס יהיה רסן של זהב, ועכשיו בזכות זה המלך דואג ומזין את כל המדינה שלו, את כל האנשים שלו. יש משהו מאוד מאוד גדול, מוסר השכל, המייסר העיקר, לתת הרבה זהב בכסף לצדיק בדרגה של רב מנדל ויטבסקי. אחד שיכול להרים את ארץ ישראל, לא שארץ ישראל ירים אותו.